שלום, שמי יפתח כהן, אני מהוגי ומקימי תנועת אני עתלית, עתלית הבית שלי. אנחנו מתמודדים בבחירות לוועד המקומי ולמליאת המועצה שהתקיימו ביום שלישי בעוד שבוע, 27 לפברואר. האותיות שלנו הן א' עין, למליאת המועצה ולוועד המקומי. היום אני רוצה לדבר איתכם על ניקיון שוטף, גינון וחזות היישוב. אנו סבורים כי היישוב אינו נקי מספיק בלשון המעטה, הגינון לא מקצועי ולא מטופח, וניתן למצוא לכלוך והזנחה במקומות רבים. אנו עומדים על כך שמגיע לנו רמת ניקיון גבוהה בהרבה, גינון שהוגדר על ידי אנשי מקצוע וחזות יישוב עם קו עיצובי מיוחד. המועצה לא השכילה להבין שיש יתרון ברכב ניקוי ושאיבה, ולא סייעה לקדם את הרעיון שעלה כבר לפני 5 שנים בוועד המקומי. הפיקוח על הקבלנים והיזמים מתחת לכל ביקורת. אנו נדרוש תוספת של לפחות 4 פקחים נוספים על הקיים כיום, יכולות אכיפה בתחומי תעבורה, ניקיון והבנייה. אנו דורשים שהפיקוח על קבלני הניקיון יהיה באחריות ועדת ניקיון, גינון, חזות היישוב ושפע, איך שיוחלט בוועד המקומי. אנו בעני עתלית נפעל ללא כל דיחוי לתקצוב ולרכוש רכב ניקוי, טיטון, ניקוי ושאיבת לכלוך ברחובות, מותאם לצרכים של עתלית. אנו נפעל לאשר הקצאה של תוספת תקציב להפעלת 4 פקחים נוספים ביחס לקיים כיום, שיהיו כפופים לוועד המקומי של עתלית, שיפקחו על קבלני הבניין, הגינון והניקיון, אשר יעבדו אך ורק ביישוב. אנו נפעל לכך שאנשי מקצוע מקרב התושבים יהיו מעורבים בהכנת מכרזים או בדיקה ואישור הזוכים בהם, כל הקשור לגינון, ניקיון וחזות היישוב. יש ביישוב מספיק מתנדבים מקצועיים שיוכלו לסייע בבחירת הפתרונות המיטביים ליישוב. אנו נפעל להקמת ועדת חזות וניקיון היישוב, אשר תפעל ביחד עם אנשי מקצוע ותושבים בעלי ניסיון נדרש למציאת פתרונות מיטביים לכל הסוגיות הקשורות לניקיון, גינון וחזות היישוב. כל התשלומים המגיעים לקבלנים ולבעלי המקצוע יבוצעו אך ורק לאחר שוועדת חזות וניקיון היישוב שפע תאשר זאת. נבחן ביחד עם התושבים את המשמעויות וכדאיות לאיתור בעלי כלבים שהותירו שאריות על בסיס דגימת ה-DNA שלו. אז אפשר לראות דוגמאות שאפשר למצוא אותן בקלות בהרבה מקומות ביישוב, דברים שלא צריכים להיות. תודה רבה למי שהקשיב. תנועת אני עתלית, אותיות א' עין. אני מבקש להזכיר, אנחנו התנועה היחידה שמציבה נבחרת שביכולתה למפות ולהכין תוכנית עבודה מקיפה ומפורטת שתאפשר להתמודד עם כל כך הרבה סוגיות בוערות ומורכבות, בעלות חשיבות מרכזית לעתיד היישוב, שהוזנחו בשנים האחרונות על ידי נבחרי הציבור שלנו, שאפשרו למועצה לחגוג בעתלית על חשבוננו. בבקשה תסייעו לנו להוציא את הכתוב לעיל מהכתב למשימות ביצוע ותצביעו אותיות א' עין. תמיכתכם בתנועה שלנו בבחירות הקרובות שהתקיימו ב-27 לפברואר חשובה ביותר לעתיד היישוב. תודה רבה לכל מי שהאזין.